אז אמנם חיזבאללה חטף מכות חזקות, אליאור לוי ראש התחום הפלסטיני, אבל אנחנו לא מדברים כאן במונחים של קריסה או פירוק, יש עוד הרבה יכולת במחסנים. ממש כך, מיכל, וקודם כל אני רוצה לדבר לגבי התימון הקרקעי. כל התקשורת בלבנון הערב הזה, זה השיח המרכזי שם. האם ישראל תיכנס לפי הדיווחים בחול וכדומה, זה הדבר היחיד שמעניין את לבנון היום. עכשיו, ישראל אמנם התנגשה ברוב בחירי חיזבאללה, אבל חשוב להדגיש, חיזבאללה כן קיבל מעלומות, אבל הוא לא נמצא בסוג של קריסה. ובואי נראה מה יש בעצם לחיזבאללה בכוונת שלו. אז אנחנו מדברים על עשרות אלפי פעילים בדרום לבנון. אנחנו מדברים על כוח רדואן שמונה 5,000 פעילים, מערכים שעודם מתפקדים כמו מערך הנונטט, מערך הארטילריה ועוד מערכים, מאגרי רקטות לכל הדווחים והרבה כאלה, מערך טילי חוף ים שאומנם נפגע אבל הוא לא הושמד כולו, כלי טייס בלתי מאוישים, רחפנים ועוד. כלומר, לחיזבאללה יש עדיין יכולת לייצר סוג של קרבות ומעלומות מול ישראל, אבל הוא יוכל להתארגן ולחזור חזרה, גם אם אנחנו לא מרגישים את זה בימים האחרונים. כן, זה, ככה זה נראה. נושא רגיש מאוד, נושא התמרון בלבנון, גם פה וגם שם. אחרי.